Ua! יאללה, בוא נזרוק מפה. הנה, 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 הנה. מצוין, אחי. אה? תחליף, אה, לא יודע. אה, דווקא עכשיו בגלל הסיליקון. מה זה היה עכשיו? מיליון, אה? לא בטוח. ראית מישהי מחוץ למים? לא. אני נראה לי זה גומברים, אחי. למרות שגומברים זה נטייה יותר להתפזר, אחי. אני עולה רגע. אופה. חניתן. הוא עליי, אחי. הוא לקח את הסטיילו החולה נפש הזה. רואי את החוט עוד פעם. לא, לא, את הסטיילו, לא? כן. יאללה. הרגשתי אותו תוקף, אחי. בואנה, הוא מטורף, אל תערוף לי את הסטיילו, יאללה. זה קטן. עצור, עצור. הופ! זה היה מגנים, אולי תלך את הדוקטור. איו! לא יודע אם הוא יצליח לצאת מהגל הזה. הוא כל היום בים, אחי. עכשיו יש את הימים שהדגים באים מאוחר, וכשהם באים מאוחר, אחי, הם בטירוף. הם בטירוף, אחי. זה אומר שהם רעבים. הנה, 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 לכיוון האי זרוק, לכיוון האי, אחי. זה כן אולי טוניות. הופה, הופה, זרוק, אחי. כיוון האי ישיר. כן, כן, זרוק, אחי, זרוק. כן, כן, הם פה. יפה. מה קורה פה? משהו לא בסדר עם הרולר.
איזה לוחמת, אחי, מה זה? בגלל זה. לא, היא בפה, ואז ברוק קצת, זה נתקע לה בבטן. זה קורה לי מלא, אחי.